This is my little love. This is my asterisk. Today it fell on the floor. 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 This is Baruch Atah Hashem Elokeinu melech haolam hanitzvos l'olam. ברוך, כן, עכשיו חיינו מגיעים, ועכשיו אנחנו מתחילים בפעל מוסף. אני הלכתי בסיבוב, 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 סיבוב, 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 סיבוב. לא אמר נישט אזוי פיל פעם. גול. סליחה? כן? אתה שמת את הרעולה ואתרוג. לא נורא. מה? סליחה? שמת את הרעולה? לא נורא. מה? בסדר, אני אשים את זה. תחו. אבל סליחה, אני לא יודע איך. בעל הבית שלי מגיע וייתן לי להכניס את זה. אין לי רשות. איך אין לך רשות? זה לא שלי. אז אסור לך לגעת בזה. כן! So come here. שם שלי אליהו גרייבר. בלי ידיים, בלי ירושלים, בלי רגל, בלי ידיים, בלי רגל, בלי ירושלים, בלי כדור באוויר, אני תופס אותה כל שנייה. בלי ידיים, בלי יחדה, שם שלי עקיבא גרייבר, כתובת טרנטו, תל אביב,